וכבר לי, בא לי בחורה, אומרת לי בעלי, מרוויח יפה, מפרנס יפה, מביא כסף, אבל אני לא רואה איתו חיים. כל היום טייל, חברים, טעם, מסיבות, ברים, טעם, בפעם, אני לא רואה, אין לי חיים, מביא כסף, מה חיים? יום אחד ביקשתי ממנו כסף למשהו, אמר לי, אין לי. אז יותר טוב. מה, גבר קמצן זה גבר הכי מסוכן. גבר קמצן זה לבעוט לו בראש. באמת, בלי הכנה, בבולה. אם אפשר, במספרת, חופשי. גבר קמצן? מה זה? אני עכשיו סיפור? מישהי מסכנה התחתנה, איך שהיא התחתנה? כל הניסויים שלה, רק בוכה, רק בוכה, רק בוכה. כל מה שהיא רוצה, אומר לה לא עכשיו, לא יכול. אי אפשר, זה לא הזמן. לא יכולה, חברים, קבלו. לזה הוא ייתן, לאמא שלו, לאבא, לאחים שלו, לחברים שלו, לכולם. היא לא, אחרונה. לא קמצן. מה זה לא קמצן? לא, אבל היא... איי, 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 ארז, תראה מה כותבת הגמרא. אומרת, ויש רחמנים בחוץ שלא מרחמים בביתם. גרועים הם מפשעם. יש את אלה שרואים ילדה בחוץ, יא, איזה מסכנה, למה את פה לבד? אין לי שידבר איתך, אין לי שיתייחס אלייך, איפה אבא שלך? איזה אבא, למה הוא ככה? מה, צריך כסף? קחי, צריך עזרה? נעזור לך. אתה ריחמת את הילדה בחוץ? אומרת הגמרא, יש לך ילדה בבית, שבועיים לא התייחסת אליה. הרחמים שלך לא שווים כלום. לפני שאתה מרחם בחוץ, תרחם בבית. לפני שאתה מרחם על הדלת ממול של השכן, תרחם על זאת שגרה איתך בבית. יש הרבה מרחמים בחוץ. הוא רואה אנשים בחוץ, הלב שלו נהיה מרגרינה. איך הוא ישר אוהב לעזור, לתת. ישר, צריך עזרה, תרומה, צדקה. מתי הבאת צדקה לבן שלך? מתי קנית לאשתך? דעו לכם, היום בעולם, איך אמר לי איש שווקים? אמר לי, בשוק היום מוכרים הכל ויש הכל. חסר שם בני אדם.